הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ. לסדר את הערכים. כמובן הכי חשובים, וזה רק 3. אתם תסתדרו באמצע. אני חושבת שאדוני כן מרכיב, כי אם אנחנו מאמינים בו כעם, אז הוא כן מרכיב, כי הוא מאחד את כולנו, והוא מגבש אותנו. אבל יש פה למשל את התפילה, שעוד פעם, זה כאן קשור לדתיים. זה החוק האזרחי, החברתי של לשון, מתקדם ביותר בעולם, שיש יום מנוחה לבן אדם. זהו, פשוט לא צריך לשים את זה כמרכז החיים, כעובדה, כי אנחנו עם יהודי, אבל בכל זאת לא כולם מאמינים. אני חושב שהאנשים לקחו את הדת, ואנחנו רואים את זה יותר ויותר בשנים האחרונות, בהרבה מאוד מקומות שונים, וכל אחד רואה את שלו, ולצערי יש גם הרבה מאוד מגדרים, דווקא המגדרים שמחזיקים חזק ואלוהים, שבשם השם הם עושים כל מיני דברים. ומה שיצא ממש החוצה, שזה שבת ותפוצות ובית כנסת, וזה דברים שחשבנו שנניח שבת, אז זה די נכנס בחגים, ולא חשבנו סיבה מיוחדת לציין את זה במיוחד. ונניח תפילה וכשרות, אז זה דברים שזה יותר אמצעי למימוש ומשהו נורא ספציפי, שיש דברים כאילו יותר כלליים וחשובים שהם מתקשרים. טוב, אנחנו שמנו באמצע חגים ארץ ישראל ועברית, כי חגים זה נראה לי משהו שנורא מאחד את כולם, וכאילו מה ששומר בתכלס על איחוד. ארץ ישראל זה גם משהו שאני חושבת שלכל יהודי צריך להיות איזושהי זיקה, ועברית זה גם משהו ששמנו באמצע בגלל שזה נורא מתקשר לאיך מבטאים את סייצות. כן, שייכות, לא בהכרח כאילו יהדות דתית, אבל גם בתפוצה, שאת אמרת, בתור אחת שלא נולדתי פה, אני למדתי בבית ספר יהודי, למדתי עברית, כי זה מה שהתקשר לארץ ישראל וליהדות. מה שהלב שלנו, מה שמייחד אותנו בעצם, הצבא זה גם אמצעי במידה מסוימת. הצבא הוא דבר חשוב, אבל בעצם אמצעי, ולא העיקר. אפשר לשאול. אם אתה אמרת שהצבא הוא אמצעי, עכשיו אני רוצה לשאול שאלה, נראה לך שמדינת ישראל תוכל לשרוד בלי עברית או בלי הצבא? היא לא תוכל לשרוד באמצע, זה נכון, הצבא הוא משמש ככלי, לא העיקר. העיקר שלנו זה ארץ ישראל, העיקר שלנו זה, מה שמייחד אותנו זה עברית. אם היינו גרים בשוויץ, הצבא היה מיותר. נכון. אבל אנחנו פה חיים, והוא משמש ככלי להגן בעצם על העברית, הוא מגן על ארץ ישראל. ארץ ישראל זה גם משהו שאני חושבת שלכל יהודי צריך להיות איזושהי זיקה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צריחי המגדלים בירושלים, בסמטאות השוק הצבעוני, גגות הרעפים של גבעתיים, הניבטים מבעד חלוני, את האביב בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלה ואת נרות שבת, את ים המלח מול אדום ואשת לוט צופה לסדום, ואת הקיץ אוחה אילת. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור.